אמרתי לכם, ממול הישיבה אצלי יש את 8200. דיברתי מאוד חזק כזה, והוא בא אליי לישיבה, אחד המפקדים. הראה לי טלפון פשוט של 100-150 שקל. ממש עלוב. ממש עלוב, קטן כזה. אומר לי, תגיד לכל הציבור במוסי, איפה ששומעים אותך. תגיד להם, אם אני מפקד גדול של מודיעין, ויש לי הרבה חיילים מסביבי, ואני נמצא מקום הכי רגיש, זה מקומות תת-קרקעיים הכל שם. הכל זה מקומות מאוד סודיים, מאוד מאובטחים המקומות האלה. ואני הולך עם משהו פשוט, ואני יכול, הם לא יכולים. אומר, אני בביטחון, הביטחון של ארץ ישראל, תלוי בידיים שלנו, אנחנו הכל זה בא, כל המסרים, אנחנו יושבים ומאזינים ורואים והכל, הכל אנחנו מקבלים. ואנחנו מעבירים את כל המסרים, ואני הולך עם פשוט. אז למה אלה שבאים למוסיוף, אלה ששומעים אותך במוסיוף, כל מיני נשים, גברים, למה הם לא יכולים לזרוק את זה? ואני צריך את זה, וכל רגע צריכים אותי. אחרי זה פגש אותי יהודי, שהוא נמצא מקום בהרבה יותר סודי. הוא אומר לי שכולם שם הם מכשירים מאוד מתוחכמים, ויש לו מכשיר פשוט של 200 שקלים, וכולם צוחקים עליו, אומרים לו טיפש, מה הוא אומר? רבותיי, מי שחכם לוקח מכשיר טיפש. מי שטיפש לוקח מכשיר חכם. זהו, תדעו,